להיות מפיק מוזיקלי בעידן של היום אומר כמעט בהכרח לדעת לתפעל אולפן או לפחות לתפעל מכשירים מעניינים מבלי לגרום לקצר בבניין. במשך כל חיי כמוזיקאי, המושג מפיק מוזיקלי תמיד הפחיד אותי. גם כי לא היה לי כסף לציוד, אבל בעיקר כי תמיד התביישתי לשאול ובקש עזרה, אז לא היה לי מושג בכלל מה אני צריך בשביל להתחיל. אני אביאל קריב, גיטריסט בכל מיני הפקות בארץ, יש לי צמד בשם דצמבר יחד עם אשתי אריאל, ויש לי להקה בשם טוסנד קריטיקס. אז בשביל להתגבר על המחסומים וגם לעשות את זה בצורה הכי חכמה, החלטתי לפגוש גיטריסטים שהם גם מפיקים מוזיקליים וגם יוצרים בעצמם, בשביל קצת לקבל תובנות, טיפים ורעיונות לתחילת הדרך שלי. ואז חשבתי לעצמי, למה שלא תרוויחו מזה גם אתם? אז ברוכים הבאים למאסטר פלן. אז כיף אתם פה, ברוכים הבאים, אנחנו פה על תוכנית המאסטר פלן. אין לי מושג מה יקרה היום, תוכנית ראשונה, ושמחתי שאדם בן אמיתי בא לדבר איתי פה. אוקיי, אז מה הביא אותך למוזיקה וספציפית לגיטרה? אני מנגן מגיל כזה 7-8, אז אתה יודע, מי יודע מה עבר בראש האידיוטי שלי בנקודה הזאת. אבל, אז אתה יודע, זה מה שאני עושה כל חיי. מגיל מאוד צעיר, אני עזבתי בית ספר, ו... מה? התרכזתי בלנגן. סיפרת לי שאבא שלך היה גיטריסט. אבא שלי הוא מורה לגיטרה וגיטריסט ומוזיקאי נפלא ומלחין. הוא לימד אותי לנגן, אז כן, זאת אומרת, אני בזה כמקצוע, או בזה במלוא הרצינות מגיל מאוד צעיר. אתה יודע, יש איזו נקודה שאתה מפסיק לשאול את עצמך אם זה... האם ולמה. זה פשוט זו הסיטואציה. שזה מה שמעסיק אותי רוב היום, בסיטואציה הזאת מבטח גיל 12 או 13. כאילו באופן טיפה יותר כאילו רציני. כן, זה כאילו מגיל צעיר, זה... מוקדם להלאה. יחסית, כן, אני יכול להיות. מגניב. ומתי הרגשת שאתה מתחיל להיכנס לעולם, שאתה רוצה הרי להיות מפיק או מעבד או מה שזה, זה טיפה להיות כאילו מעל הכל ולשלוט בדברים. בצורה יותר חווה, כשאתה גיטריסט רק כזה נותן מענה. אני כאילו מתעסק ומתעניין במוזיקה אז מגיל מאוד צעיר, ואני גם התחלתי להלחין שירים ולבצע אותם מגיל מאוד צעיר. וכאילו, אף פעם לא עשיתי את ההבחנה הזאת בין גיטריסט למפיק, ליוצר, זה פשוט כאילו... פשוט הקלטת. עוסק במוזיקה ורוצה ליצור מוזיקה ועושה את זה בכל מיני דרכים, בכל מיני מובנים. והיה לי מחשב להקליט עליו שטויות גם מגיל מאוד צעיר. לא יודע, כי אבא שלי גם מוזיקאי. כן. אז הוא פשוט זרק עליי כל פעם שהוא קנה מחשב, זרק עליי את המחשב הישן. חזק. אז אתה יודע, כאילו, זה לא איזה צעד, זה פשוט כאילו... היה שם. כן, כן. אני חושב שזה ככה אצל רוב האנשים, שאתה יודע, לכל אחד היום יש איזה אייבלטון או whatever. כן. ולוחצים רקורד ויוצרים מוזיקה, זה נורא קל ומזמין. אחרי זה להתמקצע בזה, זה דורש תובנה על איך לעשות מוזיקה טובה. אבל הצעד הראשון לדבר הוא די פשוט, לא? כן, אני גם, כאילו היה לי אודסיטי וגיטר פרו, וכאילו הייתי כותב שם יצירות, קטעים שכתבתי, אבל גם כבר בקיובייס, לא כבר בגיטר פרו, היה לי מאוד חשוב כאילו, שזה יישמע טוב, מי אוהב את הסאונד של המידיה הזה, אבל היה חשוב כאילו שגם אם זה לא כתוב נכון בתווים, לא אכפת לי, שכך זה יישמע טוב, כי הרי אני מוציא את זה אחרי זה לאודיו, ושישמעו את זה החברים שלי או מי שהולך לנגן את זה. אז כן, אז גם אני הייתי שם, ועכשיו שאני כאילו בעולם של הגדולים, שאני רוצה להפיק, והפקתי קצת לעצמי, ובקטנה פרויקטים, לא שראו איזה אור מי יודע מה, אבל כאילו דברים שעשיתי, אז מרגיש חסר שם עוד איזה משהו. יכול להיות שזה תלוי בציוד, יכול להיות שזה תלוי ב... אני לא יודע, כי אין לי מושג, לא שמעתי, אבל 95% זה לא תלוי בציוד. לגמרי. ובכל זאת יש לך כל דבר. אני מניח שזה הגיע מצרכים נוספים ש... תשמע, א', ציוד זה כיף, קודם כל זה פשוט כיף להוציא כסף על דברים, אני אוהב ואני משתדל להוציא כסף כל הזמן. חודשים ספורים לפני שיש לי אותו, אני משתדל להוציא אותו או משהו. כאילו, למה לא, אני אוהב לקנות שטויות, אבל לא הכרחי. לגמרי. וגם, אני לא חושב שיש לי איזה, כאילו, אין הרבה ציוד, יחסית. אולי, כאילו, כל אחד מהזווית שלו, שום מסתכל על זה, יחסית, אין לי פה הרבה ציוד, כאילו, הדברים האלה הם קונטרולרים, לא מאוד יקרים. רמקולים מאוד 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 טובים, הם עלו כזה סכום יפה, כי רמקולים זה חשוב. כן. תראה, יש לי פה איזה כמות של גיטרות, אבל הייתי יכול להעיף. ברור. כולם ולהישאר אחת. זאת אומרת, אני לא...
לא צריך הרבה ציוד בעיניי. אני לא חושב שציוד זה אף פעם כאילו הדבר שעומד, לרוב זה לא היה הדבר שעומד בינך ובין מוזיקה טובה. נכון, לגמרי. אז בואו נדבר קצת על באמת איך התגלגלת לעולם ההפקה, להפיק לאנשים קצת ולא רק בבית. להפיק לאנשים מהבחינה הזאת של כאילו איך להפוך את זה לקצת קריירה, או איך להגיע למצב שיש לך קליאנטים, כאילו קטונתי, אין מושג. הדרך הספציפית שלי היא בטח דומה לדרך של כל מי שעוסק בזה, שבייסיקלי, אתה יודע, היה איזשהו פרייר בגיל מאוד צעיר, שחצי כי לא הייתה לו ברירה, וחצי כי הוא לא ידע יותר טוב, נתן, שם עליי את האחריות של להפיק לו מוזיקה. אז אתה יודע, כאילו אתה בהתחלה עושה את זה לחברים שלך, או למכרים, או לחברים, אתה עושה את זה בחינם. כן. אז אני מתחיל להרגיש שאתה קצת יודע מה אתה עושה, אולי מגיע איזה קליאנט, כאילו איכשהו, כאילו דרך זה שמישהו חבר של חבר, קיר, זה בדרך כלל, אתה יודע, זה לא יהיה איזה קליאנט, לא יהיה מישהו, זה איזשהו אלבום בחורה של בן אדם שגם אין לו... זה סוג של ברטר, שיתוף פעולה כזה. ברטר, או פשוט כאילו הוא... אתה יודע, בן אדם שלא יכול עכשיו שלם למפיק טופ. או זוג סטוב מה שאתה עושה. לא ידעתי מה אני עושה. אני לא שעכשיו אני יודע, אבל בטח שלא ידעתי. אבל בטוח הנגינה כבר הייתה איזשהו חותם כזה שלך. אם לא הייתי, כאילו, בהחלט, ידעתי נגן. אז גם כל החיבורים שהיו לי עם אנשים מעולם המוזיקה, באו מהמקום הזה. ידעתי נגן, ואז... אתה יודע, להלחין, גם נגיד השיר הזה של לילי, אני חושב שאני הלחנתי אותו, אז בעצם אני נורא בלהלחין, אז אתה יודע, ואז כאילו, יש לך אולפן, וכזה טוב, בוא נפתח מיקרופון ונקליט, ואז... לאט לאט יצא משהו. כן, אתה מוצא את עצמך מפיק, אבל זה קצת כזה, אתה יודע, ברמת הקריירה ואיך להגיע למצב שיש קליינטים, אבל מבחינת העשייה עצמה האומנותית, אני עשיתי את זה, מישהו בא, לא מישהו בא, אני עשיתי את זה בשביל עצמי, מאז שאני ילד. מקליט מוזיקה ועושה מוזיקה, אז כאילו... עד הרגע שכמו שאמרת, מישהו בא ומבקש ממך, כאילו... כן, אני חושב שכאילו פעם ראשונה שהייתה לי עבודה, זה היה באיזה גיל 18 או 19 או משהו כזה. גם גיל צעיר. כן, כי התחלתי בגיל צעיר, אתה יודע, עבודה, זה היה כאילו איזה גרושים בשביל לעשות איזה אלבום ילדים. זה גלגלים כאילו והופכים. כן, אתה יודע, ו... כן. אבל בוא נגיד... אתה יוצר, אז... הצעד הראשון שלך כמפיק יהיה פשוט להגיד פאק את, אני מפיק לעצמי את השיר הזה. כן? כאילו, ובאותו רגע אתה מפיק. עכשיו אתה מפיק יותר טוב, פחות טוב. אבל אתה פשוט מפיק. ואז אולי איזה חבר שלך שומע את זה ואוהב מה שעשית, ואתה מציע לו, היי, בוא אני אפיק לך שיר. כן. אני מתאר עצמי שבקלות יכולה להיות סיטואציה שאתה מבחינתך פשוט עושה את הדיפולט. אתה לא מחשיב את זה כאיזושהי עשייה, אתה פשוט עושה מה שנראה לך obvious. ומישהו אחר שומע את זה ואומר, היי, אני מת על זה. כן. זה לא חושב, אני חושב שההפקה, אם יש תוצאה, ואין אף אחד בסביבה שהוא המפיק, זה כנראה אתה, וזה הפקה מוזיקלית. לא משנה אם חשבת על זה הרבה או לא חשבת על זה הרבה, זה הפקה מוזיקלית. אני חושב שאלה אם היא טובה, אם אתה אוהב אותה, אם מישהו אחר אוהב אותה, אבל אני חושב שזה לא חייב שיהיה איזשהו תהליך מרשבתי. כאילו, אתה יודע, אם אתה מכין ארוחה, אם זה יוצא טעים, יש לך, פשוט יש לך את זה, ואתה פשוט יודע לקחת כמה מרכיבים יש לך איזה אינטואיציה, זה טעים, אז אתה יודע, אז אתה מכין לך לאוכל, כאילו. כן, אינטואיציה זה הדבר. כן, זה דבר. אם, בוא נגיד, אני חושב שבדרך כלל בן אדם שעובד נורא אינטואטיבי, זה בן אדם שיש לו איזה עולם אסתטי, שהוא מחפש אותו, ומפיק שהוא איש מקצוע, בדרך כלל יהיה לו צורך לדעת הרבה עולמות אסתטיים שונים. זה אולי יותר כבר דורש באמת... התכוונות להיות מקצוען ולא פשוט ללכת אין. כי עם האינטואיציה שלך, אתה תדע לייצר איזה סאונד מסוים, עכשיו יבוא מישהו יגיד לך, היי, אני רוצה את הסאונד הזה, אתה לא יודע לעשות זה, וזה גם סבבה, אתה לא חייב להיות ורסטיל. כן, מישהו שיבחר ספציפית אותך או ספציפית מישהו אחר, אז הוא יודע שהוא בוחר משהו מסוים, סאונד ספציפי שהוא מתמחה בו, כן, או אתה יודע, יש מפיקים שהם על כל העולמות. כן, שהם פחות מחפשים לתת את הסאונד ספציפי שלהם ויותר מחפשים ללכת עם האומן לאן שהוא הולך, אז אתה יודע. אז איך אתה עובד נגיד? אני ממש... יש מלא תשובות נגיד, איך אתה כותב שיר? לפעמים זה לחן, לפעמים זה מילה, לפעמים זה... אבל נגיד בהפקה באמת... בוא נדבר שוב על ההתחלה, כי אני די במקום של ההתחלה, כן יש לי את העמדה שלי,
אני כן אשמח ללמוד ולהבין מה קורה פה כדי לשדרג אצלי, אבל בתור התחלה, איך ניגשת לדבר כזה? גם אינטואיטיבית מאוד, כאילו, והלכת עם, סתם עם אומן בא לך ונגיד לך שיר, אז פשוט לקחת את הגייד הזה והלבשת דברים, או שניסית לחשוב מעבר, כאילו איך? אני בהתחלה הפקתי לעצמי מוזיקה, רציתי לשים את מה שאני שומע בראש שלי, בתוך, אתה יודע, להיות במצב שלא רק אני יכול לשמוע את זה, אפשר חוץ פליי, עוד מישהו ישמע את זה. וזה אני חושב איך שרוב האנשים מתחילים. יש איזה סאונד שאתה מנסה להביא אותו חוצה, ואם מישהו פנה אליי כדי שאני אעבוד איתו, ניסיתי לשים עליו את הסאונד הזה גם, באופן טבעי, זה פשוט כאילו, אוקיי, מגניב. לאט לאט שהתחלתי לעבוד עם אומנים, הבנתי שזה לא הגישה שאני רוצה, שאני לא חושב שזה גישה נכונה. זה גישה נכונה לאמן, ואני כאומן, אני מנסה לייצר את הדבר הזה. הלבשת את אדם על מי שבא אליך. כן. אני חושב שבעיניי זה לא נכון לעבוד ככה בכלל למפיק. לא, לא בכלל, זה יכול להיות מדהים. כן, זה אמנות, זה אמנות, אפשר הכל מהכל, השאלה. אפשר הכל מהכל, ובאמת כאילו אם מישהו בא אליך כי רוצה את הסאונד הזה, מדהים, אבל חייתי כשאני, מישהו בא אליי, אז אני ממש מחפש. פשוט לחפור עמוק במי זה הבן אדם הזה וללכת איתו למקום שאני, שאף אחד לא היה בו. עשית תנועה כזאת, כאילו אתה סטוקר שלו, אתה עוקב אחר? כן. אשכרה אני לא עוקב אחר כשהוא לא יודע, אבל אני מנסה לעזור לו להבין מי הוא ומה, להעיז ללכת ב-100% על מה שמיוחד בו. מה המסר שהוא רוצה לשחק, כאילו. בדיוק. אז כאילו, אתה יודע, כשאני מפיק מישהו, אני ממש מנסה פשוט להבין איך במינימום זמן, איך אפשר שאתה תלחץ פליי וממש תוך כמה שניות תקבל תמונה של מי זה הבן אדם הזה? מה, מי הוא? כאילו, איך, אתה יודע, מה האופי שלו, מה הוועד שלו, מי זה? זה מרגיש לי כאילו בגדול התפקיד הכללי של מפיק. כן. אבל אתה יודע, זה כובע נורא מסוים של מפיק שמפיק אומנים אחרים. זה לאו דווקא המחשבה כמישהו שמפיק לעצמו מוזיקה. שבמקום הזה, אתה יודע, אתה המלחין, אתה הזמר, אתה הכותב, אתה היוצר, אתה המפיק, אתה המקסס, אין גבולות ברורים בכלל בין הדברים האלה. זה הכל פשוט דבר אחד. אז כאילו, תהליכי עבודה מאוד שונים. בין להפיק לעצמך לאחר. כן. אוקיי, אז אולי תספר לנו נגיד עכשיו מה המכשיר הראשון שרכשת לעצמך? ואיזה צורך כאילו הוא בא לענות? כאילו אובסלי מחשב. נגיד, לא, קיבלת את המחשב מהאבא כל פעם נגיד. כן, אז אני זוכר היה איזה רגע שקניתי לעצמי מחשב, כאילו שהוא קצת יותר איזה. באמת שמכשירים לא... לא היה, אין אף מכשיר מבחינתי שכזה, או עכשיו שקיבלתי את זה, אני יכול לעשות משהו שלא יכול לעשות קודם. כאילו בוא נגיד, קניתי לי את המחשב שלי, את הרמקולים הכי יקרים שיכולתי לרשות לעצמי באותו רגע, שמתי קצת אקוסטיקה, אוקיי, אפשר להתחיל לעבוד, מיקרופון. כן היה לי, אני חושב שעשיתי רכישה טובה בתחילת הדרך ממש, מה שהתחלתי, כאילו שהייתי נגיד בן 18, אז קניתי את המיקרופון הזה, שזה יהיו 87, מיקרופון שהיה משמעותית יקר בשבילי. זאת אומרת... למה דווקא אותו נגיד? מה... כי זה כזה די סטנדרט, זה הסטנדרט... סטנדרט המקצועים, כאילו, כן. כן. זה לא כאילו המיקרופון עם הפסיכים במחיר שלהם, אבל זה כזה מין, כאילו, זה כזה... קפיצה מעל הפופיק שכאילו לא היה הגיוני שאני אקנה את זה כי זה נורא יקר, זה כאילו זה מקפות של איזה 12-15, אני לא זוכר כמה עולה אז, אבל להפיק מתחיל בגיל 18-19 זה, כן, זה הוצאה שהיא כאילו, זה הוצאה גדולה שנראה לי שכאילו אני חושב שזה אחלה, אני ממש שמח שעשיתי את זה, כי אם אתה יודע שזה מה שאתה הולך לעשות, אתה יודע, זה מחזיר את עצמו מאוד מהר, כאילו כן. מהבחינה שכמויות, כמות השעות של מוזיקה שהקלטתי על המיקרופון הזה כאילו value for money wise, אתה יודע, זה כאילו, העניין שאתה קונה ציוד שאתה יודע שהוא טוב, לא משהו חדש. כן. משהו שכאילו... יש דברים שהם גימיקים, משהו... אם זה כן. אני יכול לעשות את זה. אם זה משהו ש-30 שנה אנשים משתמשים בו, וכולם משתמשים בו, וכולם אוהבים אותו, אתה יודע שאתה יכול לקנות את זה, ואתה תשתמש בזה עכשיו, כל החיים שלך. כן. תשתמש בזה, אתה קונה את זה, זה שכח עכשיו ל-20 שנה. כאילו שוב, זה אף פעם לא היה ציוד חדש, זה לא איזה משהו, אבל... אם זה כמה קלאסיקות, גם המוניטורים האלה, זה מוניטור, אתה יודע, יש את זה
כל האולפנים הגדולים, יש את האולפן הזה, את הרמקולים האלה, אתה יודע, אתה גם יודע שתמיד יכול למכור את זה גם בלי הפסד גדול. לעומת כאילו איזשהו ציוד חדש שהוא אולי כאילו מלא בהייפ, והוא קאטינג אג' מבחינת טכנולוגיה, בעוד 3 שנים אף אחד לא צריך את זה. מיקרופון, רמקולים, זה דברים שאתה יכול לקנות ולדעת ש... אתה יכול גם להתחרט בעוד 5 שנים למכור אותם. כן. אז אני פשוט לקחתי הלוואה וקניתי את המיקרופון, אבל אתה יודע, אם הייתי במקום לקנות את המיקרופון הזה, קונה מיקרופון ב-2,000 שקל כזה, איזה שור, איזה רוד כזה, איזה... חיים שלי אומרים בדיוק אותו דבר. אני לא חושב, אתה יודע. כאילו זה... כן, זה מחזיר אותנו כאילו ציוד זה לא העניין. זה לא כזה משנה, כאילו, אז הייתי מקליט את האלבומים האלה, שאף אחד לא שמע אותם, והסאונד שירה היה קצת פחות טוב, וגם אם היו שומעים אותם, כי כן בעצם שאני חושב על זה, כן שמעו אותם, כן, כן. עשיתי דברים בהתחלה, בטח, ששמעו בטח. אותם, אבל אוקיי, אז כאילו, אתה יודע, אגיד לך, זה, בסוף זה היה נכנס, זה נכנס לפרייליסט, או לא נכנס לפרייליסט, בגלל שהקלטת את זה על מיקרופון? כן. לא, כאילו, זה, nice to have, זה לא קריטי, כשאתה עושה שוט-אוט בין מיקרופון, שעולה 50,000 שקל, למיקרופון שעולה 2,500 שקל. ואתה פשוט עוצם את העיניים ומקשיב לאותו סורס אחד עד השני. כן. ולא אומרים לך מה זה מה. יש סיפוריתות. אז יש סיק... אתה יודע, כן. כי אם אתה שנים עובד בזה, אתה יודע לזהות, אבל כשאתה משמיע את זה לבן אדם פשוט, אז הוא לא מיידית יגיד לך, וואו, זה נשמע הרבה יותר טוב. כן. עוד שהוא יגיד לך, נראה לי, אני קצת יותר אוהב את זה, זה לא שמיים וארץ. מצד שני, גם שוב, זה אומנות, יכול להיות שדווקא המיקרופון הזול, וזה ייתן איזשהו צבע מיוחד לזמר ספציפי. כן. כאילו... אבל הגיוני, מיקרופון טוב תמיד צריך שיהיה, כאילו... קניתי אותו, אני שמח שקניתי אותו, לא יכול להגיד לך, זה דבר הכי... בתור גיטריסטים לאקוסטית, מיקרופון שיוציא את כל הצבע. לגמרי. לאו דווקא ווקל. כאילו, מיקרופון טוב זה אחלה, אבל שוב, לא קריטי. קניתי את זה, אני לא חושב שקניתי עוד הרבה ציוד מעבר לזה. הרבה שנים לתוך העבודה שלי כמפיק, קניתי, אתה יודע, תמיד הייתה לי גיטרה טובה, אפקטים, אתה יודע, כל השיט הזה. אבל ציוד אולפן, זהו. עכשיו, רמקולים, מיקרופון, היה לי פריאמפ טוב. אז פריאמפ, גם חשוב. כן, קניתי פריאמפ נורא יקר, איבדתי אותו, זה כאילו אחד, אני חושב, כאילו, הדברים אמור... זה כל כך מטופש שזה מעורר בי איזה גאווה משונה כי זה באמת כאילו אני לא מכיר עוד הרבה אנשים שיש להם את היכולת לאבד אני אומר לך פרמפ כאילו ריק כן מבין? כן כן דבר שתיבאתי אותו ברחוב ואיפה הטלוויזיה שלי? כאילו, זה כזה כן. כן זה הישג בקריירה שלי כסתום זה כאילו איזשהו רגע פעם נגנב לך ציוד? חושמות אני נגנב לי ציוד. ונגנב כן. פדלבורד בשווי איזה 6-7 כזה כל הדברים. איך הוא? סך הכל. הייתי כזה עסוק בגיל 22-3 כזה, מחזרה עם חברים לפה, לזה, הביתה, זה, הופעות, בוא נראה. ובברבי. שמתי את הפדלבורד באוטו, יחד עם מגבר מאפן כזה, כי עשיתי חזרה באיזה מקרד שלא במגבר. אז בברבי, ניצו את החלון, פתחו את הדלת. גם פרצו לך לאוטו? כן. וואי, זה זין. בברבי, כן. וואו. כן, טוב, הייתי... יכול לקרות. כן. היו אנשים חמודים שגם שיתפו את הפוסט של הגניבה, וגם פרגנו לי בעירת חדש, ואיזה פדל ריברב כזה כיף. בחינם, כאילו, פשוט... היה להם זה, אז פשוט הביאו לי. כן, זה כיף. אז אתה אומר, איבדת פריאמפ. איבדתי פריאמפ, כן, אבל אתה יודע, עוד פעם, אז אוקיי, איבדתי אותו, אוקיי, אתה יודע, קניתי כאילו, יש לי כזה אפולו, שזה בא עם כמה פריאמפים. בייסיקלי זהו, כאילו מיקרופון, מחשב, רמקולים, אקוסטיקה. זהו ציוד וייז, אז אתה יודע, אחר כך קניתי עוד איזה מיקרופון שאני אוהב, זה מקלדת שליטה, יש לי קונטרולרים, זה לא עושה סאונד הדברים האלה. כן, הכל... הדברים האלה לא עושים סאונד, הם פשוט עוזרים לי לעבוד מהר, כי אני מאוד אוהב לעבוד מהר, אני אוהב, אני כאילו... כמו קונטרולר לגיטריסט, כאילו. זה מפעיל את כל הזה בו זמנית, כאילו. כן, ממש ככה. כאילו, אני פשוט במקום כאילו שאני אצטרך להזיז את החפה, ללחוץ. כן. סנדז, לבחור, להזיז. אני סובב, יש לי רעיון, זה קרה. בתוך שנייה זה גם ציוד, זה גם איך שאני מסדר את הפרויקטים עצמם. זה המון המון זה, ואפילו יותר זה.
זה יותר ההכנה של הפרויקט. כן. מאשר הציוד עצמו. ההקלטה עצמו, כן. כן. אבל גם זה, זה אובססיה שולית ומטופשת. אני אומר, זה כאילו, זה פשוט אני, שאני כל כך עצלן, שאני מוכן להשקיע את הכסף והזמן, ולעשות שכאילו, הכל יקרה מהר. כן, דווקא הצלנים הם הכי כאילו יעילים. כן, כן. להדליק את הזה עם הרגל. בדיוק, בדיוק. אז אני כאילו השקעתי המון זמן, בלעשות שכאילו, הכל, אני כאילו מקליט שירה לתוך כבר ערוץ עם כל הפלאגינים שאני זה, וכבר הולך לתוך הגרופי, הכל כאילו מכוון מראש. בדיוק, זה... יש לי פרי, אתה יודע, מינימום, אני בתוך שנייה כאילו הכל כבר קורה, והעניין היחידי זה מה, אתה יודע, מה האוזן רוצה לשמוע. כן. אבל זה הכל קורה מאוד מהר. אבל, אתה יודע, אם אחר כאילו הייתי צריך לעבוד על איזשהו... מחשב חדש ובלי כל זה, והייתי צריך לעשות את הכל עם החבר, אז סתם הייתי קצת קרנקי, זה לא ממש משנה. אבל לא, זה מחזיר אותי לרגע של האינטואיציה, שאתה, יש לך איזה משהו בראש, לאומן שלך, או ללקוח שהגיע לך, ואתה כאילו אומר לו, זהו, כאילו, הרעיון שנבנה לך בראש, תוך כדי שהוא נגן לך את השיר, או תוך כדי שאתה כותב איזה שיר, שיהיה כמה שפחות זמן, כאילו, להכניס את זה למחשב. כן, זה כדאי. שלא... יאבד מידע זה בראש. זה כדאי, כן. כאילו כמה שיותר מהר להגיע למצב שאתה שומע, שהרעיון שלך קרה. כן. כמה שיותר מהר. אתה יודע, זה שאתה רוצה ריברב, ואז הרבה פעמים אתה צריך להגיד, אוקיי, אז אני אפתח עכשיו סנד, אז אני אשלח אותו לסנד, ואז כן. אני... זה... פעולות שם ככה אתה עושה אותו כל הזמן, אז... זה כאילו מעצבן אותי. אבל having said all that, אני אדם, אז זה לא משנה, שטויות. כאילו, הדבר הכי שמשנה, זה פשוט האומנות עצמה של המוזיקה. להביא את מה שאתה באמת עושה בראש. לא, אתה יודע, איך, כן, לא כמה מהר אתה עושה את זה, אלא מה אתה עושה, למה אתה עושה את זה, אם אתה מבין מה אתה עושה, אתה מבין מה זה להפיק, אתה מבין מה זה שיר, אתה מבין מה אתה מנסה לעשות. תכף תמשיך לדבר על הציוד, ותדגימו לנו אולי איך, משהו שקורה זריז. קודם כל, כן, תספר אם יש לך באמת איזשהו סטאפ קבוע, סתם נגיד, המיקרופון תמיד מחובר בערוץ הזה, תמיד זה... תראה, יש לי טמפלט, עכשיו אנחנו מקליטים לתוך איזה פרויקט הקרים, אז אני לא יכול לפתוח אותו. כן. יכול. אבל כן. אני יכול, כי אנחנו מקליטים, יש פה גם את הזום הזה. אפשר, וטבע. אולי אחר כך, כן, אולי... יש לי טמפלט, כי זאת אומרת שאני פותח, כשמתחיל שיר, אני לא פותח פרויקט רק, אני פותח פרויקט שמוכלס באיזה 100 ערוצים. וואלה. כל דבר שיכול, שאני יכול לרצות, וואו. זה הכל שם עובר ב-disabled. זה משהו שיש אותו ב-Cube, יש אותו לדעתי בפרוטולס, לא בכל כן. דו יש. אתה רוצים סגורים, אבל... כן, הם לא תופסים CPU, כן. אבל הם שם עם הצבע שלהם, עם השם שלהם, עם השליחות שלהם, עם... הם הולכים לגרופ מסוים. זאת, אני לא רוצה להקליט גיטרה, ואז אני... פותח חרוץ, כן. קורא לו גיטר 2, נותן לו צבע, רוצה, כן. מכניס אותו לאינס, שם זה ושולח אותו לקבוצה של הגרופ. אני, כל כאילו, זה, שלק, זה קרה. חמישה שניות מיותרות. כן, הערוץ הזה כבר קיים. אז יש לי, אתה יודע, באמת כל, יש לי 100 ערוצים ויש לי זה הרבה סיבות. זה גם כי אני אוהב לעבוד זריז, זה גם בגלל הדבר הזה. בגלל שאני עובד עם הפיידרים האלה, אז חשוב לי שכל... אני, כל הערוצים מסודרים בצורה מסוימת כדי שהם תמיד יהיו באותו מקום. כאילו, זה תמיד יהיה שירה. זה תמיד יהיה קיק. אתה מבין? אז הטמפלט הזה עובד ככה שכאילו כל הערוצים מסודרים באותה צורה, בצבעים קבועים, אני כאילו יודע, אתה יודע, אני רואה אדום, אני יודע איזה טופים, אני כאילו... זה פשוט יעילות. הכל מסודר מראש, עובד. יש לי מראש 10 ערוצי גיטרה. קיימים. אני כאילו מפעיל אחד, מקליט גיטרה, אני אף פעם לא משתמש בכולם, אבל יש אותם מסודרים, ככה שכשאני לוחץ על הכפתור, זה הגיטרות, זה גיטרה אחת, זה גיטרה שש, הכל יושב כבר מחובר. זה הרבה מעבר למיקרופון, תמיד מחובר לזה. הפרויקט הוא כבר מוכן. הפרויקט הוא במיקס. כן. באמת, הוא כבר במיקס. כאילו, יש המון פרוסס שקורה עוד לפני, אני לא מקשיב, זה פתוח כבר מראש, כאילו, הכל כבר ממוקסס. אני כאילו מקליט דברים מראש ללבל מסוים שייכנס לקומפרסור. אז כאילו, הכל מאוד מבחינתי קורה מאוד מאוד מהר. וואו.
סתם, שטויות. אבל זה לא משנה, זה... אני אוהב את זה. זה כאילו פשוט, כי אני, עוד פעם, אני רוצה כמה שיותר מהר להגיע למצב שאני שומע ושואל את עצמי אם אני אוהב את זה. ברור. כאילו, כמה שיותר מהר וכמה שפחות להתעסק באספקטים הטכניים. כן. אז כאילו, אני יודע, קומפרסור צריך קצת לעבוד בדרך כלל. כמו להחזיק כאילו, להחזיק על עצמך מים, וצריך להגיע מקודם מסוימת לנקודה אחרת, ועד שאתה מגיע לנקודה, אז הכל בורח, אז כאילו, נכון, אם יש לך כאילו שיגור, אז זה פשוט... כן, זה הופך קורה. את הכל, כן, וכשאתה עושה את זה, מה שאתה עושה זה שאתה מגלח ארבע שניות פה, ארבע שניות פה, ארבע... זה מלא. והמון המון מקומות, כן. זה בסוף כן מצטבר לזה ש... אתה יודע, גם השורטקאט קיז, כאילו, אתה יודע, כל זה, אני, יש לי שורטקאט קיז לערוצים מסוימים, זאת אומרת, 8 בוחר לי את הווקל, תמיד. אז אם אני רוצה, אתה יודע, לפתוח עוד גבוהים עליו, אני לוחץ 8 ומגביר גבוהים. זה שני מובים, זהו. כאילו אני לא מחפש אותו, לוחץ עליו, הולך לאינסרט, בוחר את ה-EQ, טק, טק, קרה, הלאה. אז אני יכול בזמן שאני מקשיב לשיר, לזרוק שאני גם לא איזה מיקסר על, כן, אבל כאילו... אבל אתה יודע, מביא את זה לאיזה מקום, כן. וזה שאתה... כאילו נשאר לך הפוך, זה שאתה מתעסק עם טמפלט מוכן של פרויקט, זה לא גורע מהיצירתיות? בגלל שאתה כבר רגיל, בגלל שאתה כבר יודע? לא, כי... כאילו... אתה יודע, אני אומר לא, לא נראה לי, אני חושב שני דברים. אחד, לרוב בגדול זה קלישאה, אבל מגבלות תורמות ליצירתיות. זאת אומרת, דף ריק לא עודד אף אחד ליצור, בדרך כלל. כאילו, דווקא כשאתה שם לך לעצמך... איזושהי מגבלה, אתה מכניס את עצמך לאיזה framework שיש בו space להכניס את עצמך אליו, וזה בדרך כלל דווקא מעודד יצירתיות. אבל אם כאילו יש לך ערוץ גיטרה, 10 ערוצי גיטרה פתוחים, בסדר, אתה לא יכול להשתמש בכולם, אבל אולי בראש זה ידחוף אותך לשים גיטרה, אולי השיר לא מבקש גיטרה, אבל... אז לא, זה כאילו, אתה יודע, פה קודם כל העצלנות תמיד לעזרתי, אני אף פעם לא אעשה משהו ש... כן. אני כאילו... אוקיי. לא יהיו יותר מדי ערוצים. וכן, כאילו, אני, תראה, אני לא עושה מזה בגדיל לכאן או לכאן, כן? זה לא עוזר לי מאוד ליצירתיות, זה גם לא מאוד מגביל ליצירות, זה זרז את התהליך. אם פתאום בא לי שיהיה משהו בתוך הטמפלט הזה שאין אותו, זה לא שזה כאילו עכשיו איזה אישו, כן? זה לא כאילו, או פאק, מה אני עושה עכשיו? כן, מה, מעיף את זה, מכניס את זה, זאת אומרת, הטמפלט זה כאילו... הכל עומד, יש לי את המתכון להכין את השניצל הזה, פה הביצים, פה הזה. אתה רוצה להוסיף פפריקה, וואי. פתאום באותו רגע אני קולט, וואלה, אתה יודע מה, לא בא לי פירורי חמבלי ביסלי. סבבה, אני מוציא את הביסלי, זה לא שזה כאילו עכשיו איזו התחייבות. זה פשוט, אתה יודע, יש לך, זה כאילו יש לך עוזר שהכין לך את כל הסיטואציה כשאתה מגיע לאולפן. לא חויב להשתמש בכלום, אבל זה שם. וכשאתה בבית, זה העוזר, כאילו. זה העוזר. העוזר זה אני הפרייר של שבוע שעבר שישב ועשה את זה. אני גם כשאני ממקסס, אני משתדל, אתה יודע, אני אקח סשן אחד עם עצמי שבו אני מנקה את האימא של הכל, דואג לכל האספקטים הטכניים, מחוות את הכל כמו שאני חושב שאני רוצה לעשות, כאילו... לא מקשיב במיוחד, לא שואל את עצמי יותר מדי שאלות אומנותיות, פשוט עושה איזה סשן שאני 100% חושב על עצמי כאל העוזר של אדם של הסשן הבא, ואז ממש כאילו מתרכז במוזיקה שעתיים שלוש, ואני מתכוון כאילו סשן נפרד שאני הכל מחובר, אני רק לוקח את ההחלטות. כן. כאילו, אז משתדל לעשות ההפרדה הזאת. כאילו להכין לעצמך לאחרי. כן. טוב, אז אמרת פה קודם כל, נראה לי זה דבר ראשון, כאילו למפיק אינטואיציה. הדבר השני זה קיצורי דרך, קיצורי מקלדת. אולי זה מספר על איזה רגע שהיית עושה אחר, משהו שהיום בדיעבד היית אומר שאתה עושה אחרת. וספציפי או לא ספציפי או... הכל, באופן כללי, אבל ספציפית, מה שהייתי עושה אחר מבחינה... לא, אני לא יודע איך לענות לך, אבל זאת אומרת, אני חושב שזה ככה, מוזיקלית, כמעט כל דבר שאני שומע שעשיתי, אני כאילו בקרינג'. וואו. כן, אני לא מבסוט משום דבר שעשיתי, הכל. אוקיי. הכל עולה לי על הנרבים. בדרך כלל זה פחות נכון לגבי הפרויקט שסיימתי אתמול.
כן. אוקיי, אז הפרויקט שסיימתי אתמול אני מבסוט עליו, אבל אם אני מסתכל אחורה, אני בדרך כלל יש איזה משהו שמעצבן אותי. נראה לי זה אולי עניין אישיותי, אולי כולם ככה באיזושהי מידה. אולי יום אחד אני אגיע למקום שזה כבר לא יהיה ככה. כרגע נראה לי, אבל תמיד נראה לי ככה. אבל כרגע נראה לי שהדבר האחרון שעשיתי פשוט מושלם. ושגם בעוד 10 שנים אני אקשיב לזה, אני אגיד וואו, זה מדהים. כרגע. כרגע, אבל אני לא יודע. בקיצור, נראה לי בוא נגיד, זה נראה לי טבעי וחלק מהחיים שאתה יוצר דברים, שאתה מסתכל אחורה ואומר, הייתי יכול לעשות זה יותר טוב. ובהחלט אני מרגיש ככה לגבי המון דברים שעשיתי, אבל אני לא יודע לתת לעצמי של פעם בדיוק קצה. כי זה כי הוא לא יודע מה הוא היה צריך, כאילו? או שמה שהיה זה כנראה היה חלק מגדילה מסוימת? או שמה זה גדילה? אתה מגיל 18 כבר תופע על הרומים? זה גדילה, אבל זה כאילו אני חושב שליצור מוזיקה זה די פשוט, זה מאוד פשוט, כל הדיוט יכול לעשות זה, ומה שמבדיל בין משהו שהוא מאוד איכותי ללא איכותי, זה תובנה, כל מיני תובנות קטנות שנמצאות באוזן שלך, בידיים שלך, שהן עדינות מכדי שיהיה אפשר ממש לתפוס אותן בצורה איכותית במילים. זאת אומרת, שנגן, אתה יודע, הוא ילמד 4 שנים נגן, הוא יגיע למקום שהוא יודע לנגן. טוב. עכשיו, ההבדל בינו לבין אתה יודע, טבר ג'ון מייר, לא יודע, מישהו שכאילו, אתה יודע, יש לו את זה. ההבדל בינו, זה עוד 20 שנה, שקשה מאוד להגיד מה קורה בהם. כן. כאילו קשה מאוד לעצור אותו ולהגיד לו, חכה, תעשה ככה. זה כל כך נואנסים, זה אוסף של כל כך הרבה נואנסים, שבאמת זה קשה לבוא, קשה לבוא במילים להגיד למישהו, איך עכשיו להפוך מנגן טוב. אם הוא לא יודע מישהו טוב, שמחזיק, שיודע כן. כן. אתה יודע, אם אתה לא יודע את הדברים בסיסיים סבב, זה קל. הרגע שאתה יודע לנגן, להפוך את זה לממש בין אלף סונות כן. זה דורש כל מיני נואנסים שאתה פשוט זה באוזן, זה בידיים, זה בלב וזה ככה גם כשאתה מפיק משהו יש הרבה דברים שאני שומע לפעמים אתה יודע, מישהו יכול להשמיע לי משהו אז תהיה לי את הפידבק שלי כן. שהוא כן בנוי ומובנה. זה כן עצה, זה מה שאתה עושה לא בסדר כן. בעיניי. אבל כשאני מקשיב לדברים שאני לא אוהב, שאני עשיתי, זה בדרך כלל לא זה. זה לא, אין פה שום דבר לא תקין. המחשבה תקינה, הכל תקין, אבל אתה יודע, יש איזה משהו שאני יודע שהיום אם הייתי נוגע בו, אז הוא היה יותר פיין. כן. אני אגיד לך מה, אני עושה דברים מאוד איכה, ואני מרגיש שכאילו, שזה לא לא הסאונד הכי חם, אבל שזה כאילו קר כזה. בטוח יש כמה טריקים להפוך איזשהו אודיו להרבה יותר חי ולא יודע, אנושי או אבל גם זה, זה שאלה שאתה לא ממש יכול לענות עליהם, אתה לא שומע, אבל אולי אם אתה יכול לדמיין אותי או אחרים שצופים וגם נמצא במקום הזה שהם עושים דברים ומקליטים דברים, אז זה נשמע כאילו עוד לא סופר מקצועי. מה השלב שאנחנו צריכים לעבור? כאילו זה באמת שאלה רחבה. כאילו אתה יודע, זה כמו כאילו אוכל טעים או לא טעים. זה יכול באמת מהמון סיבות. יכול להיות כאילו שזה נשמע לא חם, זה הוא כן מצמצם קצת. אבל כשאתה שואל באופן כללי, אתה יודע, נשמע מקצועי או נשמע טוב? וואלה, זה באמת רחב. כאילו אני בונה מחשב להופעה, אני מרגיש רוצה מחשב, כאילו לא אני רוצה ללכת למישהו שיודע ואני מרגיש שזה, ודע, וזה כולה פדים או נצנצים או אני מרגיש שזה קר כזה, מרגיש שזה כזה. רגע, אתה עושה הופעה ואתה, יש לך מחשב אתה רוצה yeah. שערוצים, יש ערוצים מהמחשב אתה מקשיב לערוצים, אתה אומר yeah. כן, זה קר, זה כאילו חד מעצבן ולא עוטף בצורה יפה. זה מאוד כללי, כן, אתה לא, עכשיו אתה פחות כללי. בדרך כלל האינסטינקט והאינטואיציה של אנשים, כשאתה אומר להם חותך לעומת חם, שם את זה, אתה יודע, זה המילים האלה, הם בדרך כלל אומרות משהו למוזיקאים. חם זה בדרך כן. כלל אומר משהו, וחותך, זה נשמע כאילו מה שאתה בייסיקלי אומר, זה גבוהים קצת כואבים, תרגיע קצת, לא, 2-3 קי. לא חותך כזה.
לא, זה בדרך כלל מה שהכוונה, כן. כאילו. כן, כן. אבל לא נראה לי, אני גם אומר, אני מניח שאתה לא, מניח שאתה יודע שאם תגביר קצת low mid, basically כן, זה כן. חם. מיקס אבל סדר. אתה מדבר על משהו אחר, כן. נראה לי. שאתה אומר עוטף. אתה כן. מדבר על משהו יותר רגשית, שאתה מקשיב לזה וזה נשמע לך כזה, כן. ואתה רוצה כאילו זה יסעיר אותך. אולי כן, כשאנחנו נגיד את זה ביחד עם, עם הנגנים, זה כזה, לא, זה כאילו, הלוואי ומישהו היה בא ובמקום להקליט את זה עם פלאגין, היה לוקח את הדבר האמיתי ומקליט כמו שאתה, כאילו. אני, בלי לדעת על מה אני מדבר, באינטואיציה שלי אתה לא מחפש במקום נכון. זאת אומרת, אם מישהו אחר, אם משהו היה מקליט את זה, זה היה אותו דבר. כי, כאילו, בדרך כלל האישו זה לדעת מה אתה מנסה להשיג מכל דבר שאתה עושה. ומחשב לא אמור להיות... לא אמור לרגש אותך או לעניין אותך או לתת לך איזה משהו שעושה לך נעים לאוזן בהופעה. מחשב אמור לעשות איזה משהו שאתה ממש חייב ואין ברירה שהוא יהיה שם. כאילו, אנשים באים לראות ההופעה, אתה צריך לנגן טוב, אתה צריך לשיר טוב, צריך שייקר, אתה לא הולך להביא עכשיו בן אדם, אתה לא תזכור שירותיו של שייקאי, אז צריך שיש להם שקר. והשאלה היא, האם הוא בטיים? והאם, אתה יודע, הוא יושב פחות או יותר, אתה יודע, אם יש לו סאונד פחות או יותר סבבה. אתה מבין את הכוון? כן. כאילו, ואם אתה מחפש משהו שיגניב אותך, ואתה מחפש את זה במחשב, אתה לוחץ במחשב, אתה מקשיב לו בסולו, אתה אומר, אה, זה לא מגניב אותי. יכול להיות שהבעיה היא, שאתה מחפש שהוא יגניב אותך, ובעצם אתה לא צריך לחפש שהוא יגניב אותך. אתה צריך לדעת למה הוא שם, אתה מבין את הכוון? כאילו, זה עובד בלי המחשב. כן? לא צריך מחשב. חסר משהו. מה חסר? חסר משהו שיגניב אותי? לא. זאת אומרת לשאול מה חסר. כאילו מה... אני אומר, בגדול אני אומר שאני מוצא שוב, כאילו זה, אתה יודע, הטריק שלי, שאנשים הרבה פעמים נכנסים לתוך העשייה של המוזיקה, וזה קצת בניגוד למה שדיברנו עליו קודם של אינטואיציה, אבל נכנסים לעשייה של המוזיקה בלי איזשהו מצפן. זאת אומרת, המצפן הוא כזה מגניב אותי, לא מגניב אותי. וזה אחלה מצפן בקונטקסטים מסוימים, אבל כשאתה מפיק מוזיקה, אתה גם צריך שיהיה לך איזשהו פריימוורק, איזשהו מבנה שכלי של מה כל דבר צריך לעשות, ומה התוצאה שאני מנסה להשיג. כשאתה מפיק משהו, אתה צריך להגיד, קודם כל, אוקיי, קודם כל, אם אני מפיק שיר, אז אתה יודע, השירה נשמע טוב, היא מרגשת, משהו מפריע לשירה, משהו חסר, השירה צריכה משהו, היא צריכה משהו, אוקיי, איך אני משיג אותו? אתה מבין את כוון? כאילו, יש איזשהו סוג של חשיבה פונקציונלית שהיא נובעת מהבנה של עיבוד. הפזמון קורה, כשהוואן נוחת, אני מרגיש שזה פזמון, זה כל מיני שאלות שאתה שואל את עצמך של מה אני מנסה להשיג מכל דבר. אתה מנסה, אתה שם את הפד הזה בפזמון לא כי זה כזה נשמע לך מגניב. זה גם קול, לפעמים זה פשוט הדבר הכי יצירתי הכי נכון, אבל הרבה פעמים זה לא שאתה שם את הפד כי הוא נשמע מגניב, זה כי אתה אומר, אוקיי, אני חייב שבפזמון פתאום משהו יקרה, אתה יודע, פתאום כל הפלייבק יהיה עמוס, דחוס ורחב, ואיך אני עושה את זה? אני שם פד. ואז השאלה מפסיקה להיות האם הפד הזה מרגש או קר או חם או מגניב, אלא אם זה עושה את זה לפזמון. אתה מבין את כוון? כן. אז כזה זה מין, בדרך כלל אני חושב, אנשים נופלים בזה. בלדעת לשאול את השאלות הנכונות. אם כדאי שהוא יהיה במיוט ולהעיף אותו לגמרי או אם... כן, כאילו, למה זה שם? מה הסיבה של זה? והאם זה משיג את המטרה שלו? ו... כשאתה מסתכל על דברים ככה, אם אתה באמת מבין את האומנות של זה, אתה תייצר דברים שנשמעים מקצועיים, איכותיים ואפקטיביים. יכול להיות שהם יהיו משעממים את התחת, כי אתה עדיין יש עוד לבל, כן. עוד שכבה, של איך אני עושה את זה בצורה שהיא מרעננת, איך אני עושה את זה, איך אני מכניס פנימה את הילד הזה שאומר, זה מגניב, זה מגניב, זה לא מגניב, זה... סבבה, זה לא סותר. אבל ברמת, כן, אבל הרבה פעמים, בדרך כלל אנשים נופלים בהבנה הזאת של עיבוד בסיסי, של להבין איך אני מגיע למצב שזה נשמע פאקינג פרו
הכל יושב במקום. זה בדרך כלל לא כי הם לא יודעים משהו על סאונד, זה לא כי הם אין להם את הציוד, זה כי הם לא יודעים לבנות עיבוד. וגם הם יודעים, אבל הם שוכחים כאילו, הם שוכחים פשוט ללכת על הבייסיק הזה, כאילו. אתה יודע, גם אני מוצא שזה ככה גם בליווי של גיטרה. זה הרבה פעמים שאני, אנשים שואלים אותי קצת על ליווי, כי אני אוהב ללוות זמרים, אז מחפשים את האקורד המעניין, את ההיפוכים. 90% זה לא הפואנטה. הפואנטה היא שאתה יודע להשאיר המון ספייס בבית. ואז לעזור לזה לגדול בפזמון. כאילו, לעשות את מה שצריך. להבין מוזיקה, להבין עיבוד. כאילו, את הבנייה. כן. זה כאילו בייסיק, מוצא שאיכשהו אנשים כאילו לא... בוא נגיד שאתה פותח יוטיוב ואומר, אני רוצה עכשיו, אני רוצה למוזיקה יותר טוב, אני רוצה לקבל מיוטיוב עצה, אתה תשמע מישהו מעונן על ההבדל בין פאב פילטר לפאקינג, לא יודע, סמארט איקיו, כאילו, למי אכפת? זה פשוט לא מעניין. זאת אומרת, כל הנושא הזה... בטח לא את הקהל, כאילו. זה לא מעניין את הקהל, זה גם... בטח לא את הקהל לגמרי. וגם בשבילך זה לא... לא כך נוגע בנקודה, אם תשתמש ב-EQ הזה, או פשוט בסטוק EQ שבא עם QS, כאילו, זה לא משנה. משנה, אתה יודע, סיפק נורא נורא ספציפי, אבל מה שאתה רוצה להשיג את המחשבה שלך בו זה, מה זה שיר טוב, מה זה עיבוד טוב? כן, להביא את ה... שוב, את המסר של אותו זמר. בדיוק. זה יוצא או לא יוצא, כאילו. בדיוק. את המסר, זאת אומרת, האם זה מפריע לזמר ולמסר, או שזה תורם לו? או שזה מחדד אותו. זה עוזר לך לצאת לטיול הקטן הזה, או לא? מעניין. כן. זה כאילו, זה קטע, כי המוזיקה שאנחנו עושים עם עמרי אגמון, כשאנחנו שומעים אותו בעבודה, כאילו, נשמע, כאילו סאונדים, סאונדים גסים כאלה. אוקיי. איך זה משתלב? כאילו, ואז הכל משתלב, יפה, כאילו, וזה עובד. איכשהו, כאילו, דווקא הדברים הגסים האלה, שהם פתאום קופצים, כאילו, איך זה משתלב? כי הוא שואל את עצמו את השאלות הנכונות, הוא יודע מה הוא מחפש, כאילו, הוא מחפש סאונד שיעשה משהו. ואם הוא מצא את הסאונד שעושה, אתה יודע, מושג, כאילו, כן? לא יודע איך הוא עובד, אני יודע שהוא איש פשוט... מתוק שאי אפשר תאר, אבל... לא יכול להסכים איתך יותר. כאילו... אבל אני מניח מלשמוע את הדברים שהוא עושה, שהוא מבין מה זה עיבוד, והוא מחפש להשיג תוצאה מסוימת, והוא עובר על כל הבייסטרמים, והוא עוצר על האחד, לא שנשמע לו מגניב, אלא שאיפשהו בראש לו, אומר לו, הנה, זה יעשה את הדבר הנכון, זה יעזור לי לספר את הסיפור. כן, זה לא ה... זה לא אם זה, זה לא הפרטים, זה הסיפור עצמו. לגמרי, זה לא הפרטים. לא משנה אם זה קיק כזה, זה עושה את העבודה. גם תשמע, באמת, כאילו, אני, אולי גם, אני אומר את זה, כאילו, זה הכל די קלישאות, אבל אני גם פשוט חוויתי על בשרי הרבה פעמים את הסיטואציה הזאת, שאני כאילו, יש איזה סאונד באלבום, שאני אומר, וואו, זה כל כך יפה, זה לא אומן, כאילו, אני חייב לדעת איך הם עשו את זה. זה תמיד פלאגין שיש לי. אתה מבין? זה אף פעם לא... כן, כאילו אני זוכר שנגיד, כאילו חיפשתי, הרגשתי שאני חייב לקנות אקוסטית ממש טובה, ונכנסתי לחור תולעת הנוראי הזה של האינטרנט, שאתה כאילו פתאום מוצא את עצמך, חושב כל היום על איך אתה מצדיק את זה שאתה חייב גיטרה של 60,000 שקל. אתה יודע, זה הגיטרה, אתה מגיע אליי, אתה לוחץ על איזה, טוב, בוא רק נציץ, איך נראה הדנגם הכי יקר? פתאום אתה מחליט, פתאום זה כזה. טוב. כן. זה מה שאני צריך. ואז כאילו, אתה יודע, אמרתי, מה הקלטת אקוסטית שאני זוכר ששמעתי ופשוט ריגשה אותי? אז איכשהו הלכתי לקולדפליי, ליאלו, כי זה מתחיל שם עם צ'אן, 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 זה כזה. וואו, זה אקוסטית שאיך, אתה יודע, השיר מתחיל, אתה חץ פליי, שומע את האקוסטית הזאת והיא מזיזה אותך. זה פטלה, ואז כאילו עשיתי קצת מחקר באינטרנט, אתה יודעת שזה תקמיני, שאתה יודע... תמיד זה עוסף ככה. כן. גם אצלנו, באחד השירים יש, כאילו, הוא יכל לקחת סנר מספלייס, או להקליט מתופף, או לקחת סנר רגיל. הוא הלך, חיפש שם בחדר השני, מצא איזה סנר מקובצ'ת, שמה אפן, נתן לו קטנות כאלה, כמה זה, סימפל אותם. סנר הכי, אתה אומר, מה הקשר, כאילו, אבל בסוף... זה לא... זה לא הסנר, זה מה הוא מביא. כן, זה אם אתה יודע מה אתה מנסה לעשות, אתה עושה את זה, זה לא משנה. כן. אז כאילו... אין חוקים.
לא, אין חוק, יש חוקים, החוקים הם מוזיקליים. כן. הם לא, הם לא, אתה יודע, הכלי, זה מברג. אתה צריך לפתוח את המברג, את הבורג. אם יש לך פיליפס, זה יותר נוח. אם זה בורג פיליפס ויש לך פיליפס, זה יותר נוח. אם לך פיליפס, קח סכין, תפתח אותו. ממש משנה. זה כאילו יש כלים שיותר עוזרים לך לעבוד מהר, אבל העיקר זה שאתה מבין... קצת כלים, כן. כן, אבל גם, אתה יודע, יחסית ל... כאילו... לגילי, אני מרגיש שכאילו הצלחתי לשרוד בלי לקנות יותר מדי ציוד, כאילו, אתה יודע, יש פה הרבה כפתורים, כן, אני ממש אוהב כפתורים ואורות, אני חולה על זה, אבל זה נורא מטומטם, זה לא עושה סאונד, זה כל זה בשביל למנוע את התנועה הזאת, זה טמטום, זה בזבוז כסף, אבל אין לי פה אף כאילו, אתה יודע, קומפרסור, או איזה פרמפ, אשכרה, זה אין? הכל בגלל. ציוד אנלוגי, כלום, כלום, בכלל לא, אני לא מבין, כאילו, אתה יודע, רונן, מישהו מאסטר, והוא חייב את ה... כן. הוא חובר ל... גם העניין, אם אתה מבין מה הכלי עושה, אתה יודע להשתמש בו. אם אתה לא מבין, אם אתה לא שומע בבליינד טסט, 10 מתוך 10 פעמים קולע על ההבדל בין הקומפרסור האנלוגי לפלאגין, אתה לא תדע להשתמש בו. לגמרי. אתה לא תדע להשתמש בהבדל הזה, כי אתה לא יודע שהוא קיים. לגמרי. אני לא יודע, אני לא שומע, אז כאילו, אתה יודע, זה דקויות שלא מעניין אותי, לא קיימות בשבילי, ובטח שאני... יש סאונד שזה מה שהם עושים, והכל טוב. מגניב, אתה יודע, אני מכיר את התחושה שפתאום אתה מתחבר לתדר של איזה משהו נורא ספציפי. כשאתה מבין את זה, אז אתה גם יודע לשים את זה בצורה שאולי גם אתה יודע להראות את זה למאזין. אתה מראה לו משהו שאתה בעצמך רואה. יש לי פדל פלנג'ר שהוא לא מוריד אותו מהבורד, והוא סתם מאפן של אלקטרו-הרמוניקס, והוא הכי זול שיש, אבל הוא לא יורד עם הבורד. כי הוא הכי מגניב בעולם. וזה לא משנה, זה יכול להיות ממקום אחר. פשוט הסאונד שלו זה... באמת על זה. אז anyway, כאילו, באמת, ציוד זה לא... אני לא השקעתי בך הרבה כסף בציוד, אני לא חושב שזה... נטו, בייעול של העבודה. ייעול של העבודה, כן. גם המקלדת... שטות הזאת? כן, איך קוראים לזה? של שופרסל כזה, נו? כזה של קופאיות. כן, זה של קופאיות. דוגרי זה של חברה שמייצרת כאלה למפעלים בין השאר. זה פשוט 100 כפתורי USB. וזה מחובר לטמפלט הזה שלי, אתה מבין? אז אני יכול... אני כבר היום... זה שריד של... לפני כמה שנים, היום אני לא צריך את זה. לא משתמש בזה כמעט. לפעמים לוחץ על זה, אבל בייסיקלי, זה כאילו, אתה רואה, יש לי פה, זה גיטרה אחת, גיטרה שתיים, אני יכול ללחוץ, וזה בוחר לי את הערוץ, ואני לוחץ על זה עם קונטרול, וזה מוציא את זה מנהל. זה פשוט, טק, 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 שיהיה זריז, כאילו, לא מעניין אותי כל כך הדקויות של זה, מעניין אותי להיות יצירתי ולעשות מוזיקה מגניבה. לעשות את זה, כן, אתה יכול להשקיע קצת כסף בלייעל את התהליך, לעשות לך, לא יודע, לשים מנורה, כאילו, לעשות שיהיה לך כיף. אז אתה משקיע יותר אחוז מהזמן ביצירה עצמה מאשר ב... אז אתה יודע, נגיד, יש לי פה, המיקרופון הזה והמיקרופון הזה, זה באמת הבדל. כן. דרמטי. כל אחד מביא צבע. דרמטי, זה לא כאילו, עכשיו יש לי איזה... אז אתה יודע, יש דברים מסוימים שאני יודע שאני רוצה, שוב, באמת, כאילו, זה הסיפור, זה המומחיות שלך כמוזיקאי, ולא הציוד שיש בבעלך. אתה עובד עם רפרנסים? כן, אני הרבה פעמים עובד עם רפרנסים ותמיד מתחרט על זה. וואלה. כן, תמיד מתחרט על זה. קודם כל רגשית זה מדכא, כי זה תמיד כזה כעסי. זה פשוט... כזה בק וכזה. כן, מה שזה לא יהיה זה תמיד וואו, וגם תשמע, אני בטוח שיש אנשים אני חושב שאנשים שיודעים להיעזר ברפרנסים. אני המון פעמים עשיתי את זה כי זה נראה לי חכם ואני כנראה לא יודע לעשות את זה טוב, כי מה שאני תמיד עשיתי כשאני משתמש ברפרנסים, זה שאני דוחף את המיקס למקום הזה, באלימות. אני ממש כאילו אונס, אתה יודע, נראה לי שרפרנסים זה טוב, אם אתה יודע להשתמש בהם כממש הצהרת כוונות הכי כללית. אני קצת פסיכופת, אני כאילו, תמיד שאני שם רפרנס, כן, אני מנסה כאילו... אוקיי, לא, אני ממש אדחוף את השיר. כן, כאילו תוך טכנית ולא... זה יוצא אלים, כאילו.
טכני ולא מוזיקלי. כן, זה לא בדיוק עניין של טכני, זה עניין של פשוט... אני... כבר לא שם לב מה קורה בשלך, רק רוצה להגיע אליו. אני נורא כאילו... אני ממש דורס את הכוונה המקורית. כן. כאילו... זה מאבד מה... כן, אני קצת מתקשה כנראה בלקחת את העצה של הרפרנס מאוד בעדינות. אני כאילו, מישהו אומר לי, תקשיב, אתה צריך להיות יותר אגרסיבי, ואני כזה, אוקיי, הבן זונה! אתה מבין, כאילו, לא, אז כנראה שמישהו יודע לעבוד עם רפרנס, כן. הוא יודע קצת כאילו להתעלם גם. אני, כשנותנים לי עצה, אני כזה, אתה יודע, הוא הולך על זה. אז זה נראה לי הקטע, אז לי זה פחות עובד. או פחות עד כה, כל פעם שניסיתי את זה, זה היה כזה, וואו, המיקס הזה הגיע למקום נוראי, ריסט, טמפלט מחדש. באמת, אני, אתה יודע, מאתחל את המיקסר, וכאילו... טוב, יש לך נגיד גרסה, נגיד, קלט השיר בגרסה אחת, אומר, בוא נעשה את זה גרסה אחרת, אולי טיפה אחרת, או שמה שיוצא, אתה הולך עם זה ומשנה בתוך הדבר. קרה לי. כשאני עובד עם אנשים, אני תמיד אומר להם ש... אין לי שום בעיה, זה כלול במחיר מבחינתי. אין לי שום בעיה. לא, אם זה יעשה לא טוב, אנחנו לא מבסוטים, שום בעיה פשוט לחוץ דלית על הכל התחיל מההתחלה. בדרך כלל זה לא קורה. כן. כי זה לא התהליך עבודה, אני בדרך כלל, אתה יודע, אני בדרך כלל מכוון לאיפשהו, אבל זה קרה לי, כן, שפשוט, וואלה, טיפסנו על העץ הלא נכון. גרסה אקוסטית, לא, צריך שיר... פאק את, בוא נעיף את זה ונתחיל מההתחלה, שום בעיה. מדהים. איך אתה עובד עם הגיטרה? אנחנו פה גיטריסטים, אז איך אתה עובד כאילו עם הגיטרה? אני עובד המון עם הגיטרה. אני, התהליך עבודה שלי ספציפית, הוא מבוסס המון על הגיטרה, כי התהליך עבודה שלי כמפיק הוא old school, כי גם אפרופו מה שאני אומר לך, ככה אני פשוט... אני מאמין... מה שאתה מביא לנו זה אוצר. לא, כאילו, לא כולם... בדרך כלל אנשים לא עובדים ככה. אני לא מקליט כלום, כשאני מתחיל לעבוד עם אנשים, אני לא מקליט דבר, אני רק עובד... על השיר עם הבן אדם, אני מנגן גיטרה. שיהיה שיר ערום שנייה. שיהיה שיר, שאני, כאילו התהליך עבודה הוא כזה, שאני מביא את האלבום או את המספר שירים שאנחנו עובדים עליו, למצב שאנחנו מקליטים בטלפון, אני רק מקליט בטלפון, לא מקליט... אלבום, אתה כאילו... כן, כאילו שיש ביצועים בטלפון של גיטרה שירה, שאני יכול לשמוע ולהגיד, וואה, אני חם על זה, זה מגניב אותי. אני אוהב את הטייק שיר, אני אוהב איך שהבן אדם שר, אני אוהב את את הטמפו, אני אוהב את המילים, אני אוהב את השיר. אני עובד על הפרפרודקשן הזה, של לעבוד על השיר, על המבנה שלו, על, אתה יודע, על ההרמוניה, פשוט על השיר עצמו, המון, וחלק מזה זה גם, ההפקה מתבצעת באיך שאני מלווה את הבן אדם. כן. זאת אומרת, בהקלטה הזאת, שקורית בטלפון... היא הגרעין של כל ההפקה. בדיוק. אז אני מנגן גרוב מסוים, ואני מנגן סיפור מסוים מבחינה עיבודית, אני מנגן פה שקט, אני פה... פתאום יש פזמון שקט, פזמון... עכשיו זה סיפארט, אני מפרק את הגיטרה, כאילו אז... הגיטרה זה... לא הייתי יכול לעשות את זה עם פסנתר, כי אני לא טוב בפסנתר. אני כאילו מנגן בצורה שאני אחר כך... שאני בא ואני מקליט תופים, אז מי שמנגן, הוא שומע איך אני מנגן, והוא מיד יודע מה לנגן לעצמו, כי אני מספר... ברייקים, עצירות, כן. חזק, חלש, כן. מספר את כל הסיפור של ההפקה בנגינה. זה כלי מאוד חשוב בשבילי, כן. וכאילו זה... אתה טוב בגיטרה, אתה יש לך את זה. אני אוהב ללוות, אני אוהב ללוות שירים, ואני יודע כאילו לספר, לעזור לבן אדם לספר את הסיפור ככה בליווי, ואז אתה יודע, אני לא פותח, כאילו, מתחיל בלמצוא טמפו ולעשות, אתה יודע, לשים איזשהו טייק ליווי, ואז גרוב מסוים, ואז להקליט שירה. אני לא בכלל, ואז מבין מה המבנה. אני כאילו, קודם כל, עובד על השיר, מבין מה הולך. בדרך כלל, אז אני הולך להקליט לייב טופים עם גיטרה, אני בדרך כלל לא עובד עם קליט בכלל. ורק אז אני... זה גם דיבור. כן, אני בדרך כלל לא עובד עם קליק. זאת אומרת, יש שירים שאני... אם יש שיר שאני רוצה את זה, אז אני משתמש בקליק. אם אני אוהב את ה... אם אני מרגיש שזה יביא משהו לפיצוע. אבל לרוב אני לא. כי זה הטעם שלי והאוזן שלי, ואני לא אוהב את זה. זה סוג של... זה סוג אחד הדברים שאמרתי קודם, שכאילו, אנחנו כנראה כעולם מקובעים על זה שצריך קליק, וצריך זה. כן. לא צריך קליק. אפשר קליק, כן. אם זה עוזר לביצוע. אפשר. אם זה עוזר לביצוע, אם זה גורם לביצוע להיות יותר טוב. אני מוצא שהרבה פעמים, קודם כל זה תלוי בלהקה. יש נגנים שהם כל כך רגילים לנגן עם קליק, תוציא להם את הקליק עם חסר ביטחון. אז, אתה יודע,
יודע, זה אנשים שרוצים קליק. יש נגנים שבתכלס הנשמה שלהם היא כזאת מרגישים את זה פנימית. כן, הם לא כזה, הם יודעים, כל מתופף מקצוע יודע לנגן קליק, אבל תוריד לו את הקליק. אני אגיד לך מה קורה עם קליק שאני לא אוהב, זה שאני שומע את הבן אדם חוזר לקליק. אוקיי, זאת אומרת, כשבן אדם נגן והוא עוזב את הקליק, אין עם זה שום בעיה לאוזן שלי. אוקיי, זה מגניב. אני מנגן בטמפו מסוים, פתאום הלכתי אחורה לשנייה. מה שאני לא אוהב לשמוע זה את הבן אדם רודף אחרי הקליק חזרה. וזה משהו שאני, כאילו, אם אתה מבין נגן טוב, בדרך כלל, אתה יודע, הוא ישמור על הטמפו כל השיר. יהיה קצת זוזות. כן. כן, וברגע שאתה שם קליק, הזוזות האלה הן לא יפות, בגלל שהוא ילך קצת אחורה, ואז הוא פתאום, הוא מתקן את עצמו, והתיקון הזה זה מה שאני שונא. כן. אז אני, אתה יודע, לא צריך, אין שום סיבה להקליט. אז אתה מקליט טופים לייב, אתה בעצם, אני בדרך כלל, התהליך העבודה שלי זה שאני עובד עם הבן אדם, כשאני מרגיש שהוא יודע לשיר את השיר, ואני יודע ללוות אותו בצורה, שאני מרגיש שאם מישהו ישמע את זה, הוא יהיה כזה, וואו, בא לי עוד, אז אני הולך ו מקליט יחד עם עוד נגנים את הדבר הזה. אני מלווה, הוא שר, אוקיי. או היא שר. כולם לייב, כאילו, כל הלהקה. כולם לייב, עכשיו לפעמים כולם זה רק אני ומתופף. כן. תלוי בתקציב ובצרכים. לפעמים כן. זה רק אני ומתופף, לפעמים זה גם בסיסט ופסנתרן. כן. מאוד לייבי בקיצור. כן. כאילו, ואז יש רידם סקשן, ואז אני לוקח את זה לפה ומתחיל, רק אני חוזר שנייה על איך אתה מקליט גיטרה, ולא כאילו איך אתה משתמש בה, אלא ממש פיזית. זאת אומרת, פיזית, תראה, קודם כל זה מחובר פה לדבר האהוב עליי בעולם, שזה הגיטרה שמחוברת ווירלס. מדהים. כן? אני לא רוצה להשוויץ, אבל אני די גם בקטע הזה. כי כשאני הולך להופעות, אני עם PL. אבל בבית אני עם ווירלס. כי אני לא רוצה את ה-PL מפה לפה. ומשום מה זה מעורר, זה כל כך מטופש שזה מעורר באיזושהי שמחה, וגם אני פשוט שונא, אפרופו אתה מבין שהכל יהיה קל ונוח, אני שונא לחבר ואני שונא שקבלים תלויים לי, אז יש לי את השטות הזאת, זה מחובר כבר לכל הסטאפ, זה גיטרה, אני שם אותה, וזה לא, זה, אז יש את הוואלס, זה הולך פה מתחת לפדל ווליום, והפדל ווליום הולך לתוך המכשיר הזה, שאיתו אני יוצא להופעות, ואחרי זה לעוד כמה פדלים, מאוד מהר, אתה יודע, הכל מחובר, אז אני, יש לי רעיון. המגבר זה דרך הקוואד? זה המגבר, כן, אין מגבר. אני לא עובד בהופעות עם מגבר, לא עובד, לא מבין למה אנשים משתמשים עם מגבר, זה פשוט כאילו, אז היה מוחלטת. זה הפוך מהאולד סקול שאתה. נכון, כי אני אולד סקול במוזיקה, אני אולד סקול בחשיבה, ברעיון. אני לא אולד סקול בטכנולוגיה, אני מרגיש שאנשים שמתעסקים בטכנולוגיה זה כאילו, מה אכפת לך אם זה מנורה או אלגוריתם? למי זה, מה זה משנה? אתה מבין את כוון? ה-old school מבחינתי זה לא להתאהב באיזה אסתטיקה של אם ייצרו את הציוד בשנת 50. כן. לא. ה-old school זה פשוט כאילו עקרונות מוזיקליים של, אתה יודע, לא לכתוב שירים על בסיס איזה לופ הורדת מסלאק, סלייס, אבל כאילו, אתה יודע, גם אנשים מתבססים. אני חושב כאילו על כל המוזיק, אני גדלתי על מוזיקה מה-70s, אתה יודע, כאילו הנדריקס, פינק פלויד, האנשים האלה רק היו עם הלשון בחוץ, חפש, קבל את הציוד הכי חדש. אתה מבין את כוון? הם היו. הם. ואז היום, אתה כזה, לא, אני רוצה מה-60s. הנדריקס לא חיפש מגבר וינטג'. חיפש מגבר טוב ששמע טוב. כל העיסוק הזה נורא מטופש מבחינתי. זה פשוט עובד, זה יעיל, זה נשמע טוב. אני יכול לחבר את החוט לדבר ולעשות צליל, וזה מוקלט, וזה מצוין. וזהו, זה נכנס לתוך הכרטיס קול, לאפולו, לתוך הטמפלט שלי, שכבר, אתה יודע, יש ערוץ גיטרה עם האינפוט הנכון, עם השם הנכון, עם הצבע הנכון, שזה הכי חשוב, שזה ירוק, אם אתה לא יודע. גיטרה זה ירוק? כן, ברור. אצלי זה, זה זהב כזה, כאילו כמו אקוסטית, צבע עץ כזה, זה ירוק? אקוסטית זה, זהב זה לאקוסטית. כן. וגיטרה חשמלית זה ירוק. אוקיי. זה הטיפ הכי חשוב שקיבלנו פה הרי. אני מביך אותי שאני צריך להגיד לך את זה בכלל. לסיום, רפרנסי, מה מזין אותך? מה הוזנת בעבר? אני כאילו ילד, כאילו סקול כזה גדל, אתה יודע, יש לי קעקוע של, זה אבי רוד. אה,
כן, מבט... כן, ביטלס והפינק פלויד והנדריקס וזפלין וכל ה-70s, כאילו בואי, גדלתי על זה, ואחרי זה גיליתי נורא ואת קולפליי ורדיוהד וכל מיני התאהבויות כאלה מוזיקליות, אבל בגדול אני אוהב סונגרייטינג, כאילו אני אוהב גיטרות ומתופפים ושירים ושירה ומילים, זה הדברים שאני אוהב, כאילו באופן אישי. יש אומנים לאחרונה שנתקלת מחדשים פה בארץ שעניינו אותך? פה בארץ? כן. כולם קוראים, שונא את כולם. חוץ מי היה קורא. כל שאר הזמרים הם פשוט לא ראויים להאזנה בכלל. סתם, יש פה הרימות של מוזיקה טובה. לא יודע, כאילו להגיד ספציפית, אני לא מקשיב למוזיקה מפה, כי אני עצלן, וכי אני מקנה, וכי אני שונא, וכי אין לי כוח. אז, אתה יודע, כאילו, וגם כל מי שמוציא אלבום הוא איזשהו חבר שלי, ו... אני לא רוצה להיות נבוך במקרה שאני לא אוהב את זה. אני לא יודע, אז אני פשוט לא מקשיב כאילו למוזיקה, אבל אם במקרה אני מכלל הסיטואציה שאני שומע כל מיני מוזיקאים, חברים שלי, אני בדרך כלל אומר, וואו, איזה מוכשר אתה, זה מדהים. מוזיקה שאני באמת אוהב שהיא ישראלית, זה ארקדי דוכן. ארקדי דוכן בשבילי, תודה ארקדי ומיכה. אפרופו, אבל ביט הזה, כאילו, סונגרייטרים. זה בשבילי כאילו הטופ. דעתם בין המיטאי, חברים. ממש תודה שהזמנת אותם, שאירח. אתה בעצם מערך אותי, לא אני אותך. אתה בעצם מערך אותי. כן, מערך גרוע, רק יצאתי לך מים, אבל... ולאמת אני בסוף. נכון. לא נורא. אבל החכמנו ולמדנו, והיה סופר כיף ומעניין. הייתי יכול להישאר לך פה עוד מלא זמן, נראה שאתה רוצה שאני אהוב. אני חייב, אתה יודע. מגניב. אז תעקבו, מעלה קאברים מטורפים ושירים פצצה. וואו. תודה רבה.